אמנם נראה כי במהלך החודש הקרוב, המדינות הירוקות יפתחו את שעריהן אלינו, הישראלים. למרות הטיסות הזולות, כשחובת הבידוד עדיין מרחפת מעל ראשנו ואין שום הבטחה שהטיסות באמת ייצאו לפועל, כל הסיפור הזה הופך לפחות אטרקטיבי. מחירי הביטוח צפויים לנסוק, וגם בואו לא נשכח שסיכון ההידבקות בקורונה עדיין קיים. בחלק מהמדינות אף תחויבו לשלם על בדיקת הקורונה ולהמתין לתוצאות. בתכלס, לאף אחד עוד אין מושג איך כל זה בכלל אמור לעבוד. בגלל כל אלו, עכשיו הזמן המושלם לחזור ולנפוש כאן בארץ. לאחר שהיו סגורים חודשיים וחצי, המלונות והצימרים נפתחים מחדש ובזול. הגיע הזמן להתאהב שוב בטבע הישראלי, מערי הגולן, דרך הנחלים, החופים ושמורות הטבע ועד אילת. לאחר שעברה משבר ששום מלחמה או מבצע צבאי בעבר לא דמה לו, תיירות הפנים צריכה אותנו עכשיו, יותר מתמיד. עד שיחזרו התיירים מחול, בואו נרגיש קצת בחול, כאן אצלנו בארץ. ואל תדאגו, כולנו עוד נחזור לטוס, שיהיה קצת יותר בטוח ומשתלם.